אנחנו כאן בשבוע שחל בראש השנה. הראשונים, כבר הגאונים, קוראים לה ימים, שמראש השנה ועד יום כיפור, ימים נוראים. צריך להבין קצת מה פירוש המילה נורא. וזה מאוד חשוב לדעת את זה, בגלל שמי שמתעסק בער הבית, יש דין ומקדשי תיראו. יש דין לירה מן הקודש. יש איזשהו ערבוב בין המילה נורא למילה פחד. זה באמת יש ביניהם קשר, אבל צריך להבין שזה לא מדויק. מהקדוש ברוך הוא צריך לירה. לא כתוב בשום מקום שצריך לפחד ממנו. צריך לירה מהשם. יש אחד, כל התנ"ך, שצריך לפחד, שכתוב שהוא פיחד מהשם, זה יצחק, כתוב עליו פחד יצחק. בעיקרון, בסדר, רגיל הוא שיראים מהשם. אנחנו אומרים בתפילה, כל יום האל הגדול, הגיבור והנורא. הגמרא אומרת, הגמרא זה ירושלמי בברכות, בבלי ביומה, שמשה רבינו אמר האל הגדול, הגיבור והנורא, ואחרי זה ירמיהו ודניאל הורידו. ירמיהו לא רצה להגיד הנורא. הוא אמר, נוכרים מקרקרים בהיכלו, איי נוראתיו, ובירושלמי נוסף הפסוק, וכתוב, נורא אלוהים ממקדשך. נורא זה רק במקדש. דניאל לא רצה להגיד הגיבור, נוכרים משתעבדים בבניו, היה גבורותיו, לא אמר הגיבור. באו אנשי כנסת הגדולה, אומרת הגמרא, והחזירו עטרה ליושנה. אמרו, זוהי גבורת גבורתו, זה נוראתיו. לכאורה, אנשי כנסת הגדולה, זה לא חוכמה שהם מחזירים, הם לא החזירו גדולה ליושנה, הרי הם כבר באו, הם היו במקדש, אז אמרו, הנורא, כי הם במקדש, נוכרים כבר לא משתעבדים, אז בנו, זה היה אחרי שנחמיה כבר היה פחה פה, אמנם הוא היה תחת עדיין השלטון הפרסי, אבל הוא בנה פה כבר חומה, זה לא חוכמה שאומר האל הגדול הגבור והנורא. אבל אנשי כנסת הגדולה לימדו אותנו גם, שגם אחרי החורבן נמשיך להגיד הגדול הגיבור והנורא. אבל עדיין, אנחנו פחות מתייחסים לעניין הוראתיו במשך השנה, אלא מתי מתייחסים לנוראות בעשרת ימי תשובה. בימים שמראש השנה ועד יום כיפור, אז אנחנו בכל זאת נקרא ימים נוראים, כי בהם אנחנו כן מתחברים, גם בכל מקום שאנחנו נמצאים, אנחנו יש לנו קשר עם עניין המקדש. דבר מעניין, מצוות השופר, כתוב עליה בגמרא שאסור להביא שופר של פרה, יש שלושה טעמים בגמרא, וטעם אחד אומרת הגמרא, כי אין קטגור נעשה סנגור, שואלת הגמרא, הרי רואים שבכל מיני מקומות אין בעיה, אבל רק בקודש הקודשים יש בעיה, אומרת הגמרא, שופר נמי כיוון דלזיכרון הוא כלפנים דמי. כלומר, השופר בראש השנה, הבעל תוקע, תוקע בשופר, הוא כמו כהן גדול לפני ולפנים, הוא לא יכול לתקוע בשופר של פרה. כי השופר, בשונה, גם לולב אנחנו מקיימים מצוות השם, גם כשאנחנו אוכלים מצה עושים מצוות השם, תמיד יש מצב, אומרים תמיד בתפילה, אומרים ברוך אתה, ועומד כאילו שכינה עומד לפניו. אבל עדיין השופר יש לזה משהו מיוחד, וזה אולי קשור לעניין הזה, שבשופר של ראש השנה אנחנו כאילו נמצאים לפני ולפנים. גם ביום כיפור יש סדר של נורא, ביום כיפור אנחנו הולכים בלי מנהלים, כמו בער הבית. יש משהו, יום כיפור זה כמו ער הבית. אנחנו בכל מקום שאנחנו נמצאים, אנחנו נמצאים כמו בער הבית. ולכן זה נורא. אבל יש מקום אחד שבו יש ימים נוראים כל השנה. איפה זה המקום הזה? בער הבית. הר הבית יש מקדשי תיראו. נורא אלוהים ממקדשך. שם באמת הנוראות נשארת כל השנה. יש 10 ימים, כתוב דרשו השם בהימצאו, אין לו 10 ימים שבין ראש שנה ליום כיפור. זה ימים שבו הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, כביכול. כלומר, לא צריך ציבור, יש שהקדוש ברוך הוא קורא, יותר שומע. צריך להבין את המאמר הזה, אבל יש כזה מאמר שהקדוש ברוך הוא נמצא יותר בינינו. אבל יש מקום שהוא נמצא תמיד. יש מקום ויש זמן. נכון, יש אנשים שאצלם יש 10 ימי תשובה פעם בשנה, 10 ימים. אבל יש כאלו שיכולים ומבינים שיש 365 יום בשנה, השנה הקרובה זה יש 383 ימים, שנים יותר קטנות, שנו פשוטו מעוברת, לא משנה. אנחנו, יש אנשים שאצלם יש כל השנה, כמו ראש השנה ביום כיפור, הולכים בלי מנהלים, נמצאים לפנים, נורא מקדשי תיראו, נורא אלוהים מקדשך. במקום הזה באמת מתבטא הרבה הרבה יותר הנורא של הקדוש ברוך הוא. נורא, אני רק אסביר את ההבדל בין נורא לפחד. פחד זה לפחד, יש מישהו בא אליי עם אקדח, אם אתה לא תעשה משהו, יורה בך. באמת מאוד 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 מפחיד. ועבודת השם לא צריך להיות ככה, לכן עד כדי כך יש צד בגמרא שלא יתרגמו את הברכות והכללות, שאנשים לא יפחדו. מעלה שלא יפחדו, יש מצווה להירא מהשם.
לא רוצים שיפחדו. יש נורא, נוראות, זה פירוש הדבר, כבוד, כבוד כזה גדול של ירא. זה כבוד עצום. זה כבוד, בן אדם שומע, אבא שלו מגיע, אני אתן דוגמה בעולם הזה, אבא שלו מגיע, הוא לא מפחד, אבא שלו זקן, אבל הוא קם ככה בבעלה. אבא מגיע, כבוד גדול, אני עכשיו צריך לכבד. זה נקרא לירא מהשם. זה כבוד ענק. וזה רק משל, הנמשל הוא ודאי שזה הרבה הרבה יותר גבוה, שהמציאות הזאת של כבוד שאין לשער ואין לתאר. זה הכבוד הזה שמתבטא בעניין הנורא במקום הזה. אז הקדוש ברוך הוא יעזרינו שעכשיו אנחנו מגיעים לעשרה ימים שגם הזמן הנורא וגם המקום הנורא מתחברים שתיהם ביחד לעניין אחד, ונזכה באמת לכבד את הקדוש ברוך הוא כבוד גדול בלי הפסקה, ונראה את נוראותיו, נורא אלוהים ממקדשך.